אוקיי, שניים שניים, שיר של אתניקס. אנחנו מתחילים בכיוון המעגל לצד ימין, ואנחנו עושים עם האגן, עם תנועת אגן, אנחנו עושים אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. מכאן יש לנו צעד ברגל ימין, ומיד אחרי זה סיבוב שמאלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ומסיימים בפתח וסקור הרם. אוקיי, בואו נחזור על כל הקטע הזה. אנחנו עושים מההתחלה, החל ו... אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. ימין, סיבוב, שמאלה, ופתח וסגור, הרם. מכאן יש לנו כניסה למעגל עם רגל ימין בשתי צ'אצ'ות. יש לנו אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. ומכאן יש לנו פתח, סגור, פתח, הרם. בהרמה אנחנו מרימים את רגל ימין גבוה ונותנים מחייה. עוד דבר נוסף, בפתיחות אנחנו עושים פתח, ימין הולכת קדימה בראשון. בשני, פתח, ימין עולה למעלה. היא מחייה. מכאן אנחנו כופפים ברגל ימין למרכז. פתח, סקל החוצה. ועל ציר רגל ימין וצד תימני סיבוב. אוקיי, בואו נחזור על כל הקטע מההתחלה. החל ו... אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. ימין, סיבוב, שמאלה. פתח, הרם וצ'ה-צ'ה-צ'ה, צ'ה-צ'ה-צ'ה. פתח, סגור, פתח, הרם, קדימה. פתח, סקל, ציר ותימני. החלק הזה חוזר פעמיים. ועכשיו לפזמון. בפזמון אנחנו מתחילים בישיבה. ישיבה וצד תימני לאחור ברגל שמאל. זה נראה כך. אחת, אחת, שתיים, שלוש. עכשיו יש לנו ריבוע בימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מכאן אנחנו קופצים על רגל ימין למרכז ומסתובבים שמאלה. אחת, צ'ה, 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 וחצי סיבוב פנים כלפי חוץ. מכאן אנחנו עושים סיכולים מצד לצד. פתח, סקל, פתח, סקל, ויציאה החוצה היא, אנחנו מרימים פעמיים את ברך ימין תוך כדי רקיעה ברגל, סליחה, פעמיים את ברך שמאל, תוך כדי רקיעה לרצפה ברגל ימין. אחת, ושתיים, שוב, ציר סיבוב ימינה, צעד תימני, ועל הקו אנחנו עושים פתח, סקל וסיבוב. אוקיי, בואו נחזור על כל הקטע של הפזמון מההתחלה. רק על הפזמון. אנחנו יושבים, החל ושב. אחת, שתיים, שלוש, ריבוע, שתיים, שלוש, ארבע, על ימין, סיבוב שמאל, המרכז, צ'ה, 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 וחצי סיבוב פנים החוצה. סיכולים מצד לצד. ופעמיים ברך, אחת ושתיים וציר, אחת, שתיים, שלוש, פתח, סקל, סיבוב לימין. אוקיי, חלק אחרון של הריקוד, על קו המעגל, אנחנו עושים פעמיים שלושה צעדים עם ציר, פעם אחת על ימין, פעם על שמאל, זה נראה כך, אחת, שתיים, שלוש, בפעם הראשונה מוחים כף, בפעם השנייה פשוט פונים חזרה לכיוון המעגל על הרגל שמאל, ומכאן עם רגל ימין אנחנו עושים פתח סקל לשני הכיוונים, סיכולים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, וסיבוב. בואו נעשה את כל הקטע ברצף, זה נראה ככה. אחת, שתיים, שלוש, מחייה. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, וסיבוב. וזה סוף הריקוד. כל הריקוד מתחיל מההתחלה. בפעם השנייה חוזרים על הפזמון פעם נוספת.